פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשהייתי בארצות הברית לסבב הרצאות, התארחתי אצל שמואל, שאיתו אני בקשר כבר הרבה שנים, והוא ביקש ממני שאפגש עם הרב יצחק. הוא עושה כאן פלאי פלאות, סיפר לי שמואל. הוא הקים כאן קהילה יפה, ויש כאן הרבה ישראלים שבלעדיו כבר מזמן היו מתבוללים, וחוץ מזה הוא אמר לי שהוא מכיר אותך מצוין. כשנפגשנו, שאלתי את הרב יצחק מאיפה בדיוק אנחנו מכירים, ובמקום לענות, הוא סיפר לי את סיפור חייו. אני אמנם רק בן 30 פלוס, אמר לי הרב יצחק, אבל בינתיים הספקתי מה שאחרים לא מספיקים גם ב-60 שנה. כשהייתי בחור, למדתי בישיבה מאוד נחשבת בירושלים, והייתי מהיותר מוצלחים בישיבה. הייתי חריף ושקדן, והרבנים בישיבה מאוד אהבו אותי, אלא שהבחור שהם לא באמת הכירו, הייתי אני. כלפי חוץ הייתי נראה למדן, אבל מסיבות שונות, בתוך תוכי הייתי כל כך ממורמר, שהפסקתי לקיים מצוות כבר בישיבה. ללמוד גמרא המשכתי, כי אהבתי ללמוד, אבל שבת לא שמרתי, גם תפילין כבר לא הנחתי, ואפילו כעת לא נעים לי לומר לך, אהרון, אבל הייתי עושה עבירות פשוט רק כדי להכעיס את הקדוש ברוך הוא. אפילו ביום כיפור לא צמתי. מבחוץ הייתי נראה בחור כישרוני ולמדן, נוצץ ומוצלח, אבל רק מבחוץ. בפנים הייתי כופר. יום אחד, שכבר לא הייתי יכול יותר, הודעתי להורים שלי שזהו נגמר. עזבתי את הישיבה, עזבתי את הבית, עזבתי את התורה והמצוות ואפילו את הארץ. קניתי כרטיס לכיוון אחד, ונסעתי לחפש את עצמי בדרום אמריקה ובמזרח. עם מי לא הסתובבתי, אהרון? עם תרמילאים ישראלים, גם עם לא יהודים, עם נוודים מפוקפקים. אבל למרות שמצוות לא קיימתי, ללמוד אף פעם לא הפסקתי. באחד הימים פגשתי בדרום אמריקה בארוחת ערב את הקונסול האמריקאי באותה מדינה, ומשום מה מצאתי חן בעיניו. אחרי שדיברנו קצת, אמרתי לו בפרצוף שאני כבר התרגלתי לרמאים ושקרנים, ושלכן אני לא מאמין לו שהוא הקונסול. במקום להיעלב, הוא צחק והזמין אותי אליו למשרד רק כדי שיראה שהוא לא משקר. חודשיים אחר כך הגעתי לקונסוליה ואמרתי לפקיד בכניסה שאני מעוניין להיפגש עם הקונסול. אתה אולי לא מבין, אהרון, אבל באותה מדינה נחשלת, אנשים מחכים בתור חודשים כדי לנסות להשיג ויזה לארצות הברית, ופתאום מגיע בחור צעיר שנראה כמו קבצן, ורוצה להיפגש עם הקונסול, ככה סתם, בלי הזמנה. הפקיד צחק לי בפנים ואמר שצריך למלא תפסים, ושבעוד כמה חודשים ישלחו לי בדואר הזמנה לראיון, אבל אני התעקשתי. עד היום, אהרון, אני לא יודע למה. תגיד לקונסול, אמרתי לו, שיצחק מחכה פה בחוץ, ושהוא אמר לי להגיע אליו. זה עבד. אחרי 2 דקות חזר אליי הפקיד, אמר לי לבוא איתו, עקפנו את כל התור הענק שהיה באולם, ונכנסתי ישר למשרד של הקונסול, שישב מאחורי השולחן וחייך בערמומיות. ידעתי שתבוא, הוא אמר לי, מהרגע שראיתי אותך קלטתי שאתה מבוזבז פה. אתה בחור כישרוני, יצחק, אין לך מה לחפש כאן. אולי אתה רוצה לנסוע לאמריקה? שם לפחות תוכל לעשות כסף עם הכישרון והחוצפה שלך? כשאמרתי לו שמתאים לי לנסות רק שאין לי ויזה, הוא ביקש שאחכה רגע, ואחרי 10 דקות הייתי עם ויזה בדרכון. זה נשמע הזוי, אהרון, אבל למחרת הייתי בארצות הברית. נכון, שמואל אמר לך שאנחנו מכירים? עכשיו אמר לי הרב יצחק, אני אסביר לך איך למרות שזו הפעם הראשונה שאנחנו נפגשים, אנחנו בכל זאת מכירים. לפני שעזבתי את הישיבה, אמר לי אחד הבחורים שלפני שאני עוזב, כדאי לי להיפגש איתך, אבל אחרי ששמעתי כמה הרצאות שלך, החלטתי שלא מתאים לי. היום אני יכול להגיד לך שפחדתי אולי תצליח לשכנע אותי, ולא רציתי כי הראש שלי כבר היה בדרום אמריקה. אבל כשהגעתי לארצות הברית, חזרתי לחיים שלי. מהר מאוד הבנתי שהחומר והכסף לא ממלאים אותי, ונזכרתי בהרצאות שלך ששמעתי בעבר, והתחלתי להקשיב שוב. היום אני רב קהילה, ובשיעורים שאני מוסר, אני משתמש בשיעורים ששמעתי ממך. כשהרב יצחק סיים את הסיפור, שתקתי מהתרגשות, ואז הרב יצחק המשיך. כעת שאנחנו נפגשים, אהרון, אני רוצה לשאול אותך שאלה באמונה, לא שיש לי ספקות,
אבל יש שאלה אחת שלא נותנת לי מנוחה. למה אהרון? למה הייתי צריך לעבור את כל זה? למה הקדוש ברוך הוא לא הפגיש בינינו כשעוד הייתי בישיבה, וכך הייתי חוסך מעצמי את כל הסיבוב הארוך הזה? זה בדיוק בגלל מי שאתה אמרתי לו. תאר לעצמך שהיינו נפגשים, והייתי מצליח אולי לשכנע אותך לא לעזוב את הישיבה. היית כאן היום. הייתה לך קהילה. היית מציל את הילדים של הקדוש ברוך הוא מהתבוללות. לקדוש ברוך הוא, הרב יצחק, היו תוכניות בשבילך. לא סתם הוא מחלק כישרונות לאנשים, וכנראה שבשביל להגשים את התוכניות שבשבילם אתה כאן, היית צריך לעבור דרך שבלעדיה ממש לא היית מסכים להגיע לפה. אולי בגלל זה לא נפגשנו, כדי שדווקא אתה תגיע לכאן, וזה גם כתוב בפרשת השבוע. בפרשת ויקרא, הקדוש ברוך הוא קורא למשה לאוהל מועד כדי לדבר איתו, שנאמר, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. ועל זה כותב רש"י, לאמור, צא ואמור להם דברי כיבושים, בשבילכם הוא נדבר עמי. אלא שכאן הרב יצחק עולה שאלה. תגיד אתה, האם משה לא היה ראוי שהקדוש ברוך הוא ידבר איתו? האם רק בשביל עם ישראל משה זכה לדבר עם השם יתברך? למה להגיד לבני ישראל שהשם מדבר איתו רק בזכותם? והתשובה לכך מופיעה בהמשך הפרשה. כשהקדוש ברוך הוא מצווה על הכהנים להבעיר את האש על המזבח, כתוב, ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח וערכו עצים על האש. ועל זה שואל רש"י שאלה. למה הכהנים צריכים להבעיר את האש על המזבח? הרי האש הייתה יורדת מהשמיים. ורש"י עונה, אף על פי שהאש יורדת מן השמיים, מצווה להביא מן ההדיות. שזה יפה, אבל זה לא עונה על השאלה. השאלה היא, למה זו מצווה להביא אש מן ההדיות? אם יורדת אש מהשמיים, בשביל מה צריך את הכהנים להדליק אותה? והתשובה היא, אתה. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לומר לבני ישראל שרק בגללם הוא מדבר איתו, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שגם אם אדם מגיע למדרגה של משה רבנו, זה עדיין לא אומר שהקדוש ברוך הוא ידבר איתו, ושכדי שזה יקרה בכל זאת, צריכה להיות סיבה, והסיבה היא בני ישראל. משה אומנם הגיע בכוחות עצמו למדרגה שהוא ראוי לנבואה, אבל לנבואה הוא זכה רק בשביל עם ישראל. וכאן הרב יצחק, גם אתה נכנס לתמונה. תחשוב רגע, הקדוש ברוך הוא רוצה שיצחק ייסע לאמריקה בשביל לדאוג לילדים שלו, אלא שיצחק לא רק שלא מתכנן על זה, הוא גם לא רוצה להיות משה רבנו. אז הקדוש ברוך הוא עושה לו סיבוב בשביל עם ישראל. בפרשת השבוע התורה מלמדת שכדי שאדם יהיה נביא, לא מספיקה האש שהוא מדליק מתוכו. צריך גם שתרד אש מהשמיים, והיא יורדת רק בשביל עם ישראל. וזה הרב יצחק, כנראה גם הסיפור שלך. למרות כל מה שעברת, לא הפסקת ללמוד תורה כמו שאמרת, והאש שנדלקה בך בישיבה, מעולם לא כבתה. מצד שני, גם עם ישראל צריך אותך. לכן ירדה אש מהשמיים והבעירה אותך מחדש. אומנם חיללת שבת וגם לא אכלת כשר, אבל את האש של התורה לא קיבית, וכשהדלקת אותה, ירדה לך אש מן השמיים, רק עם כמה הבדלים. במשכן, הכהנים הדליקו את האש, ופה אתה הדלקת. במשכן, האש הדליקה את העצים שעל המזבח, ובמקרה שלך, היא הדליקה את הקונסול. אתה מבין, הרב יצחק? כולנו באים לעולם עם ארגז כלים. לכל אחד מאיתנו יש תפקיד שהועידה לו ההשגחה. אבל כדי שתרד לו אש מהשמיים, כדי ליישם את הדבר שאליו הוא בא לעולם, נדרשים שני תנאים. אחד, שהוא ידליק אש בעצמו ולא יחכה לאש של ההשגחה, והשני, שזה יהיה בשביל הילדים של הקדוש ברוך הוא. כשסיימתי לדבר, הטלפון של הרב יצחק צלצל, והוא התנצל ואמר שהוא ממש מוכרח לזוז, כי אנשים מחכים לו לשיעור. כשהוא שאל למה אני צוחק, אמרתי לו שההבדל בין האש שלנו לאש של הקדוש ברוך הוא, שכשהקדוש ברוך הוא מדליק את האש, היא לא נכבית לעולם. שבת שלום.
פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.